העולם הזה מלא בלבולים. הרבה פעמים אנחנו לא יודעים מה לעשות, איך להתנהג, מה העצה נכונה. מדוע? כי כך השם ברא את העולם. על בריאת המציאות של העולם הזה נרמז בפסוק בתורה, והארץ הייתה תוהו ובוהו וחושך על פני תהום. הארץ הייתה תוהו ובוהו, זה הארץ שלנו, זה התוהו ובוהו הנפשי והרוחני שהרבה פעמים אנחנו עוברים במציאות שלנו. כיצד אנחנו זוכים, מהי הדרך לזכות למצוא עצה ודרך נכונה? אומר רבי נחמן מברסלב, בשעה שאדם לומד הלכות, הלכות אפשר לקחת קיצור שולחן ערוך, ילקוט יוסף, יש הרבה ספרי הלכות קצרות שבאופן יחסי קל ללמוד אותם. על ידי לימוד ההלכה, האדם יש לו סיוע מלמעלה לברר את הדרך שלו. כי ההלכה זה בירור הדרך, לכן ההלכה זה גם מלשון הולך, מלשון הליכה. אנחנו צריכים בעולם הזה ללכת ממקום למקום, מבחינה נפשית, רוחנית, אנחנו צריכים ללכת ממקום למקום. ההלכה עוזרת לנו לברר את הדרך הנכונה שבה נלך. אומר רבי נחמן, יש סגולה בלימוד ההלכה לברר את העצה ואת הדרך האמיתית. להקדשת השיעורים של הרב להצלחה, לזיווג, שלום בית, רפואה, לאלוהי נשמעת. התרומה עבור עזרה להפצת התורה. ניתן לפנות לטלפון 02-650-2929. תודה רבה ותזכו למצוות.